זוכרים שהיינו בקולנוע נייד בירושלים? אתם נשארים נגיד ברחוב שלכם, פתאום מגיעה מסעית ועליה מקרינים, אז עכשיו יש את הפאר קולנוע, זה מתחם קולנוע צף, שבו אפשר לראות סרט בזמן ששתים בסירת גומי. וזו לא האטרקציה היחידה, מי שחרפה נפשה במאמץ להגיע קרוב ביותר למסך בזמן שהיא בסירה, לילה טוב לילור צחור. לילה טוב נדב, אז כן, אתה לא מדמיין, אני בסירה, פה במים שטה לי וצופה בסרט כאן מאחוריי. מסובבת את הסירה ויושבת לי בנוח על המים, אווירה מאוד רגועה וצופה בסרט. מה שגם חשוב להגיד זה שכל הסרטים פה בבריכה הם באווירת מים, ככה מתאים לאווירת הסירה שאנחנו נמצאים בה. יש פה פסטיבל קולנוע מדהים לכל המשפחה, כל הפארק פה הוא בנושא של קולנוע, יש פה סרטים שמוקרנים כל היום לילדים ולהורים, לכל המשפחה. בדיוק קודם הסתיימה כאן הקרנה של פרק חדש של סדרת הילדים אלישה. היו כאן מפורסמים שהגיעו ופגשו את כל הילדים. יש פה טרמפולינה ענקית בצורה של פופקורן שאפשר לקפוץ עליה ככה. ואחד הדברים האהובים עליי שיש כאן זה מתחם הגרין סקרין, שבו הילדים בעצם יכולים לבוא, להתחפש, להתאפר ולשחק על הגרין סקרין, להיות סופרמן, לעוף, לקפוץ, זה ממש מגניב. אחלה בילוי, אחר צהריים וערב כיף משפחתי שמומלץ לבוא לעשות כאן בקיץ. אני עכשיו בתוך הסירה, יש כאן סרט שמוקרן מאחוריי, וככה אפשר לצפות ברוגע ולשוט במים, ממש כיף. הפסטיבל הוא כאן עד יום רביעי השבוע, והוא בעצם חלק מפסטיבל קולנוע ירושלמי הגדול, שממשיך עד החמישי לאוגוסט, אז ככה תבואו עם המשפחה, באמת בילוי מושלם לקיץ. תראה טוב, לא רק איך היא יורדת מהסירה. זה גם תרסומת לחשוב על זה, לעזור, נשלח משלחת חילוץ. אחריה, מה גרם...